מכובדי נשיא המדינה ראובן ריבלין, שר הביטחון אביגדור ליברמן, הרמטכ"ל רב-אלוף גדי איזנקוט, גדי, כל העם עומד מאחוריך ומאחורי חיילי צה"ל, מפקד זרוע היבשה אלוף קובי ברק, מפקד בית הספר לקצינים אלוף משנה גור שרייבמן, מפקדי צה"ל בעבר ובהווה, סגל הפיקוד וההדרכה של בה"ד 1, רב נגד טאיטו, טוב, הוא כמובן, טאיטו זה בקטגוריה בפני עצמה, אבן מאבני המקום, אחרי כמעט 60 שנות שירות בצה"ל, טאיטו עדיין רץ כאיילה שלוחה על רחבת המסדרים. כל הכבוד ותודה רבה לך, רב נגד טאיטו. משפחות יקרות וגאות, גידלתם בנים ובנות לתפארת, תודה רבה לכם. ומעל כולן, הבוגרים והבוגרות של קורס קציני היבשה, מהיום תצעדו בראש, עיניים רבות יהיו תלויות בכם. אתם תובילו את לוחמינו בפעולות הביטחון השוטף ואף לשדה המערכה, אם זאת תכפה עלינו. בשם כולנו, דרך צלחה, אנחנו גאים בכם, אנחנו מאמינים בכם. לפני 49 שנים, שנה אחת בלבד אחר שהוקם הבסיס הזה, בעיצומה של מלחמת ההתשה, גם אני עברתי כאן את קורס הקצינים במצפה רמון. במשך כמה שנים זה היה ביתי, הכל היה חדש, בוהק, כמובן לא היו כאן את המסכים האלה, אבל בשאר הדברים זה די דומה, פה בפנים. מסביב כמעט הכל היה צחיח ומקובע, וזה בניגוד למה שקורה היום בנגב, שאת פניו אנחנו משנים בהשקעה אדירה בכבישים, ברכבות, בבאר שבע, בירוחם, בדימונה. לצה"ל יש חלק חשוב בהפרחת הנגב, בהעברת צה"ל דרומה, במעבר של עיר הבדים שבנינו אותה כאן, בכל שאר הפעולות הכבירות, וגם כאן במצפה רמון שמשנה את פניה. הערכים שאני למדתי כאן בבית הספר לקצינים במצפה רמון היו המשך לערכים שספגתי ביחידה ממנה באתי: יוזמה, חתירה בלתי מתפשרת להשגת היעד, דבקות במטרה. ומהי המטרה שעלינו לדבוק בה? הגנה על מדינתנו האחת והיחידה וניצחון במלחמה. סוד כוחו של צבא ההגנה לישראל טמון בידיעה על מה אנחנו מגינים. לפני 70 שנה חידשנו את קיומנו הריבוני בארצנו. מעם נרדף ופצוע הפכנו לעם רב כוח, זקוף קומה. החיבור לשרשרת הדורות נוסך בנו את העוז להמשיך להיאבק להבטחת נצח ישראל. זהו היעד וזוהי התכלית, להבטיח את עתידו של עמנו בארצנו. זו לא הפעם הראשונה שאני בא על הטקס, ולפני הטקס, כמו תמיד, התרגשתי לראות ליד לשכת המפקד את תמונתו של אחי הבכור, יוני. בתמונה נראה יצחק רבין, זיכרונו לברכה, כשהוא מצמיד לדש הצווארון של יוני את סיכת הממ"מ, סיכת החניך המצטיין. כמה שנים לאחר מכן הגעתי אני לכאן, אבל לפני שהתחלתי את הקורס, יוני, שהיה אח מאוד דואג, הוא רצה לוודא שאני אצליח כאן.
הוא לקח אותי לשטח ליד ראש העין, ישבנו במרומי גבעה, ויוני אמר לי, דמיין שאתה פה עם כיתת חיילים, הנשק הכי כבד שיש לך זה מג. מהגבעה מולך, מרחק של כמה מאות מטרים, כוח אויב פותח עליך באש. מה אתה עושה? אני חשבתי לרגע ואמרתי, מה הבעיה? אני משאיר את המגיסט שירתק את האויב, עם יתר הכוח אני עושה איגוף בציר נסתר בוואדי, ומפתיע את האויב מן הצד. ואז יוני אמר לי, זה בסדר, אבל שכחת משהו. שאלתי אותו, מה שכחתי? והוא אמר, אתה חייב לשמור על קשר עין עם האויב בציר התנועה, כי אולי כשתגיע ליעד, האויב כבר לא יהיה שם. גם האויב זז. האויב איננו סטטי. ולכן אתה חייב כל הזמן לעדכן את המהלכים שלך ולהתאים אותם לשדה הקרב המשתנה. זאת הדרך שתגבר על האויב ותנחית עליו מכה ניצחת. זה דורש יוזמה ותושייה, יכולת אלתור, לפעמים זה דורש גם אורך רוח. התובנות החשובות הללו מלוות אותי עשרות שנים, והן נכונות מתמיד. יש לנו שלום מבורך עם מצרים ועם ירדן, שמחזיק מעמד חרף סערות הזמן, אבל אנחנו רואים בכמה חזיתות מסביבנו אויבים שתוקפים אותנו או מנסים לתקוף אותנו. אינני מתכוון לפרט את המהלכים שאנחנו מתכננים מול עזה. העוצמה תגבר ככל שידרש. אנחנו ערוכים לכל תרחיש, ומוטב שאויבינו יבינו זאת, ועכשיו. ולגבי החזית בסוריה, אנו פועלים כל הזמן כדי למנוע את ההתבססות הצבאית של כוחות איראן וגרורותיה שם. לא ניתן למי שקורא להשמדתנו להפוך את סוריה לבסיס תקיפה נגד ישראל. אגרוף הפלדה של צה"ל הולם ויהלום בעוצמה בכל מי שחותר לפגוע בנו. קצינים וקצינות יקרים, במשמרת שלכם אתם ממשיכים לאחוז בלפיד השליחות. אהבת המולדת מפעמת בלבכם. לך והיית לנו לקצין. המילים הללו שהושמעו לפני למעלה מ-3,000 שנה בתקופת השופטים הן עדיין מחייבות כבראשונה. לו היו איתנו מצביעי התנ"ך, המכבים, בר כוכבא, טרומפלדור, חיילי הגדוד העבריים, לוחמי המחתרות וראשוני צה"ל, אני בטוח שהם היו נותנים לכם חיבוק אמיץ. העם כולו נותן לכם היום חיבוק אמיץ. אתם שמייצגים נאמנה את כל שדרות החברה הישראלית, מוכיחים שלא הולך ופוחת הדור. בדיוק להפך. הדוגמה האישית שתציגו לפקודיכם, יכולת ההובלה והנכונות להסתער קדימה גם בסיכון עצמי, יוסיפו לבסס את עליונותנו מול מבקשי נפשנו. אני מייחס חשיבות רבה לכל מרכיבי בניין הכוח. אנחנו משקיעים השקעה כבירה בהתעצמות אווירית, בזרוע הים, במודיעין, בסייבר. אבל אני מייחס חשיבות מיוחדת לכוחות היבשה. כושר הפריצה והפעלת מחץ בהתקפה חיוניים להכרעה בקרב. וכך גם ביחס לטכנולוגיה. הטכנולוגיה משרתת את הצרכים המבצעיים במתן תמונה טובה יותר של זירת הקרב ובסגירה יעילה של מעגלי האש. בכוונתנו להעצים את כוחות היבשה בטכנולוגיה חדישה עוד יותר, ברובוטיקה קרקעית, ברחפנים שהם רובוטים אוויריים,
ובאמצעים אלה ואחרים נוכל להגשים משימות ומטרות רבות של כוחות היבשה ביתר יעילות וביתר הצלחה. ועם זאת אני חייב להגיד דבר פשוט שאיננו משתנה. הטכנולוגיה איננה מבטלת את הגורם האנושי. היא איננה מבטלת את הצורך במנהיגות ובתעוזה שתמציתם הצו אחריי. אסור לוותר על הפיקוד לפנים, אסור לוותר על החתירה למגע. ההתייצבות בראש כוח הלוחמים הייתה ותישאר יסוד מרכזי במורשת צה"ל. שם כתוב על הקיר: ממני תראו וכן תעשו. קציני וקצינות היבשה, כולכם חדורים אותו ניצוץ של צדקת הדרך ושאיפת הניצחון, שבלעדיו לא תידרך קשתנו. העם כולו מחזק את ידיכם, נושא תפילה להצלחתכם, גאה בשליחותכם. בהצלחה רבה לכם. חזקו ואימצו!